ליגה ג'פניקה. פלומה, מוביל את ההתקפה הזו של חדרה, הוא הולך אל השאר, ורוצה את הרשת! שוויון אחת בטרנר! עכשיו יום תומר, נכנס טוב, תומר, יש לו שלוש עצת, והוא מבקיע! נענת כדור טובה עכשיו של הפועל חיפה, הז'ובל, זמיר, מכניס טוב להז'ובל, הז'ובל יכול להבקיע, וזה מה שהוא עושה! איזה גול גדול של בן הז'ובל!